עכשיו אני רוצה להגיד שלום וערב טוב ליו"ר המועצה האזורית שומרון, יוסי דגן, שלום. שלום. תודה שבאת לפטריוטי, מה שלומך? כמו כל עם ישראל, בעזרת השם, אנחנו ננצח. ראיתי שאתה עם נשק פה. מה, אתה מסתובב עם M16? אני מסתובב עם רובה ועם אקדח, ואנחנו... גם עם רובה וגם עם אקדח? אנחנו כולנו עסוקים בלחמש את התושבים, המועצה האזורית שומרון רכשה. בתרומות שגייסנו מרחבי העולם, 400 רובי סער, סבסדנו 400 אקדחים לנשקים, אנחנו קונים אפודים, אנחנו עובדים יחד עם צה"ל, ואני מבקש גם לחזק את חיילי צה"ל, בתוכם אנשי הגמר וכל חיילי צה"ל במערכת הביטחון, אנחנו כולנו עם אחד, וכל ההתיישבות אצלי 80%, ויש יישובים ש-90% מהגברים מגויסים בעוטף עזה, בעזה, בצפון, וכמובן גם ביהודה ושומרון, ושומרים על הבית המשותף של כולנו. אנחנו מתכוננים, כי אנחנו נשבענו שהדבר הזה לא יהיה יותר. וכשמי שינסה לבוא להרוג יהודים, היהודים יהרגו אותו. אני בטח... קודם כל, אתה איש הרכוח. ב', אני מתאר לעצמי שמהשמאלנים שרואים אותנו, בטח עכשיו רואים אותך ואומרים, הנה המיליציות, המיליציות שהזהרנו מפניהם, שהם מתחמשים. אני רוצה לספר, לא שאני צריך להצטדק בפני מישהו, אני התעקשתי על זה, ובהתחלה לא כולם רצו את זה, שכל הרובים שרכשנו, אגב, לפי החוק, בצורה מסודרת, באישורים של משרד לביטחון הפנים, גם השר עזר לזרז את זה, כולם חוילו. הם חלק מכיתות הכוננות, כל הציוד שאנחנו קוננים בתיאום עם הצבא, אנחנו חלק... אז למה אתם קונים את הנשק ולא הצבא נותן לכם אותו? הצבא מביא מה שהוא יכול, ואנחנו מוסיפים מה שאנחנו יכולים, ואנחנו ביחד אגרוף ברזל כדי לנצח. תגיד, אתה באמת מפחד שהערבים יעלו עליכם איזה יום, או מאיזה אירוע נקודתי, או אירוע גדול? מה עובר לך בראש כראש המועצה? כולנו שומעים, לא צריך דמיונות, כולנו שומעים לא רק מה שהחמאס אומר, מה שהפתח אומר, אגב, לא רק בערבית, אומרים בצורה ברורה, אנחנו רוצים לשחוט את היהודים גם בשומרון, ומהשומרון לשחוט אותם בנתניה, ובכפר יונה, ובתל אביב. הם אומרים את זה, רק צריך להקשיב. כמו שהם אמרו בעזה. כמו שאמרו ולא רצינו להקשיב. תראה, הקונספציה היא לא רק קונספציה של גדר, זה הפינאץ. צריך להגיד את זה. האסון הזה קרה בגלל אוסלו, בגלל ההתנתקות, הגירוש, בגלל זה זה קרה. צריך להגיד את זה. לא צריך להתבייש להגיד את זה. אם אנחנו לא נבין איפה המחלה, לא נוכל לפתור את זה. סיממו אותנו 30 שנה. סיממו אותנו. עבדו עלינו. איך אומרים החבר'ה? הרגו אותנו. זה עלה בדם, כשלא היה דבר כזה מאז השואה. והשאלה, מה אנחנו עושים עם זה? אבל לימין אין אחריות באירוע הזה. בסוף, אתה צודק לגמרי לגבי אוסלו, זה אבי אבות הטומאה, וההתנתקות אחריה זה... השם ישמור ויציל. איזה טעויות פטליות, זה פשוט פשע. באמת, עשו פשעים, זה לא... אתה יודע, צריך להגיד את הדבר הזה, אין מה לעשות, זה ממש דבר נורא. זה פשע מוסרי, איוולת ביטחונית, ומה שאנחנו הזהרנו קרה רק בהבדל אחד. לא חלמנו בחלומות הכי שחורים שמה שאנחנו הזהרנו לא התקרב למה שהם עשו בברברים. אבל עדיין רוב השנים מאז, הימין שלט, ונתניהו היה ראש ממשלה, והשאלה אם הוא יכל לעשות משהו אחרת, אם הייתה לו את הלגיטימציה, האם אתה מאשים גם אותו באירוע הזה? כי איפה הימין אשם? איפה אנחנו צריכים להכות על חטא? ברור שלימין יש חלק בזה, אבל כשאני רואה את כל הפרשנים מדושני העונג באולפנים, אני רואה את האלופים מלאים, כמו אותו אדון דן הראל, האיש הזה שפיקד בכל כך הרבה רוע על הגירוש מגוש קטיף. שבגללו הייתה הצהרה הזו, והוא מטיף לנו. והוא אומר, הממשלה לחצה על הצבא להביא כוחות לשומרון כדי שיהיה אפס פיגועים. אני מסתכל, אני אומר, אלוהים ישמור, מה האנשים, המיעוט הזה, לא רק ספציפית דן הראל, החבורה, המיליה הזה, שמנסה להביא את העלילת הדם הזו, איך כתב אחד מהם? אוגדת עזה עברה לשומרון, אוגדת עזה עברה לחווארה. מה אתם רוצים? שירצחו יהודים בחווארה? מה קרה לכם? מאיפה הם מביאים את השנאה הזו? אז מפיצים עלילות שהביאו את האוגדה, כתוב, אוגדת עזה עברה לחווארה. מפיצים שהביאו גדודים כדי לשמור על סוכת המחאה של חבר הכנסת צבי סוכות, אחרי שיום אחרי יום ירו. רק לפני חודשיים, אנחנו זוכרים מה שהיה שם, יום אחרי יום ירו, גם זוכרים את הווידאו שהיה אגב, אחרי שהביאו את התגבור של כמה עשרות החיילים, שמנסים, כמו מטווח, לראות באקדח, רואים את הדבר הזה, ואני אומר, כאילו מה, אין לנו דם? אתה יודע, אני רוצה לספר משהו. כשאני הלכתי עם קצין העיר, ודיברת מקודם, הדברים חשובים אמרת על, אמרת על כל המתיישבים שרצו, אגב, רובם המאחזים, מה שנקרא, צעירים,
בתוכם מוטי שמיר, שרץ עם עוד 9 אנשים מחוות יאיר, מהמאחז חוות יאיר, ונופד לחמיה, והוא נהרג ברעים, ואיליה, חברו היקר, גיבור ישראל, גם כן, שנפצע חטף כדור בראש, ובנס הוא ניצל. כשאני הגעתי עם קצין העיר, בחצות הלילה, במוצאי שמחת תורה, להודיע לאברי רן, אבי המאחזים, בגבעות עולם, שבנו אורוש, השם יקום דמו, מפקד פלגה בדובדבן, נהרג בהגנה על קיבוץ כפר עזה. היה חושך, הכלבים נבחו, שמעו אותנו מתקרבים, יצא אברי רן, שואל, מי זה? אמרתי לו, שלא יהיה איזה דוץ חלילה, אמרתי לו, אתה יודע, חווה חקלאית, חושך, לילה. אמרתי לו, זה יוסי, תצא, אני צריך לדבר איתך. הוא מיד יצא, הוא הבין חצות הלילה, מה אני עושה שם. ראה את הקצינים עומדים ואני עומד אחריהם, הסתכל עלינו, שתק שנייה ושאל מילה אחת. אתה יודע מה הוא שאל? מי? אמרנו לו, למה מי? מי מהם? הוא אומר, יש לו, בשמחת תורה, 6 בנים ונכדים בעוטף עזה. אנשים רצו עם אקדח, מוטי שמי רץ עם אקדח ולקחו רובים מאנשים, מחיילים מתים. לקחו מהרצפה כדי להגן על אנשים, מישהו עשה חשבון, וגם ההפך. זה אברי רן, זה אברי רן ששפכו את דמו במשך שנים. שפכו את דמו במשך שנים, ועדיין ממשיכים עכשיו עם העלילות האלו. אני אמרתי לאחד העיתונאים האלה, תגיד, אתה לא מתבייש? אתה רוצה שיראו באברי רן בדרך כשהוא הולך לשבעה? אני לא רוצה לדעת תמיד את התשובה בעניין הזה. מה אתם רוצים? מה, אנחנו עם אחד, אנחנו יהודים, אנחנו עם אחד, ואנחנו לא עושים חשבון אחד. לא, אבל בכל זאת התברר היום, שדיברנו על זה מקודם, שרועי שרון פרסם שעברו כמה עשרות חיילים בבוקר של יום חמישי. נו, צהל קיבל החלטה מבצעית, היות ויום אחרי יום היו פיגועים, העבירו כמה עשרות אנשים לתת הגנה שלא ירצחו אנשים, כי הם חשבו אגב, הקונספציה, שיש גדר, וזה מה שצריך לחקור, שיש גדר שלא צריך לעשות את זה. מה יצא מזה? העבירו גדודים לשמור על סוכת מחאה של חבר כנסת, חבר כנסת צבי סוכות, אחרי שיום אחרי יום מנסים לרצוח אנשים. אני הייתי במקום הזה. בכלל מעצבן אותך עצם זה שמדברים על זה? אני אגיד לך מה מעצבן אותי. מעצבן אותי שהמיליה, גם בתקשורת וגם דובר צה"ל, בכירי הצבא, לא נזעקים כנגד הדבר הזה. זה מרגיז. הדם של התושבים שלי בשומרון הוא אדום לא פחות מעוטף עזה. אנחנו אחים, אנחנו נלחמים איש בשביל אחד בשביל השני. אנחנו עם אחד, ויש כאן מיעוט קטן, שאני חושב שרוב העם בז להם תמיד, ובמיוחד בז בימים האלו. ואנחנו צריכים להגיד, כן, המיעוט הזה, זה המיעוט שהסית לאוסלו, והסית לגירוש, מה שנקרא התנתקות. אני זוכר את המודעות האלה של האלופים קובעים, התנתקות תביא ביטחון, אנחנו שכחנו את זה, אסור לשכוח את זה. והיום יש אנשים שאומרים ביושר, טעינו, אנחנו מבינים שההתיישבות היא חגורת המגן וצריך לחזק את ההתיישבות ביהודה ושומרון. יש כאלה, ויש הרבה מאוד אנשים, שבמקום להגיד את האמת הזו, או לפחות לשתוק, אני אומר לדן הראל, אתה לא חייב להגיד כלום, פשוט תשתוק, תגיד ציפור עם שתי ראשים, תתחבא מאחורי איזה עץ. אבל לבוא ולנסות להאשים את הקורבן, להאשים את אלה שיורים עליהם, שגם צדקו במה שאמרו שהם אשמים, מה, אין לכם בושה? אתם לא מתביישים, העם בז להם. הוא מדייק. והוא מדייק פי 100 על דובר צה"ל. על דובר צה"ל שעכשיו, אתה יודע, אני גם קיבלתי הודעות היום מכל מיני חיילים שגרים שם, ששולחים לי כזה בסרקסטיות. אני מבין שאנחנו אשמים. אולי נצא לקראת העמדה לדין. דובר צה"ל לא עושה שום דבר כדי להגן על החיילים האמיצים האלה, לא מוציא, לא יוצא להגן על כבודם, בושה וחרפה. רגע. למה דובר צה"ל? יש מפקד לצבא הזה. יש מפקד לצבא הזה, ולמפקד הזה יש לוחמים שגרים במקומות האלה ומחרפים את נפשם עכשיו, כולל קצינים בכירים, כולל חיילים, מהחייל, מטוראים ועד מח"טים, ולצערנו ראינו, כן? יש לו לוחמים ומצופה מהם, אני לא מצפה עכשיו שהרמטכ"ל יצא באמצע ישיבת קבינט ויעשה. הוא צריך להורות לדובר צה"ל, תנקה את הלוחמים שלנו, תנקה אותם, עלילת דם הזאת לא מגיעה להם. מה, אני מבקש, אני חושב שיש משהו שהוא אפילו הרבה יותר חמור מזה. אתה אמרת מקודם את ה... דיברת על הכתבה של אילשה בן קימון בוויינט, שהביאה דוח סודי, מיד נדבר על זה, דוח שלא פורסם, אני כראש המועצה לא שמעתי אותו, שהיה בפיקוד מרכז, שדובר שיש מה שאני טוען כל הזמן, כולל לכתבים, כולל לאנשי ביטחון שאני נפגש איתם, שחלקם אומרים לי שזה לא נכון, שיש ירידה דרסטית במה שנקרא פשיעה לאומנית, או אירועי חיכוך, מה שמכונה. מעניין למה זה סודי. משטרת ישראל מחוז שי, כבר פרסמה את זה לפני כמה שבועות, מחוז שי פרסם בצורה ברורה, כי זה הנתונים, שיש ירידה דרמטית לעומת שנה שעברה. ואני אמרתי שני דברים, ינון, כשראיתי את זה. אמרתי אחד, זה מוכיח פעם נוספת שעלילת הדם המכלילה והשקרית והנבזית של אלימות המתנחלים היא עלילת דם. אבל אמרתי,
למה אנחנו צריכים לראות את זה מחשיפה של אלישע בן קימון? למה דובר צה"ל לא מוציא את זה בצורה רשמית? לא רק כי צריך להגן על התושבים שלנו ש-80% מהם עכשיו בצבא מגויסים בעזה, לא רק לשמור על כבודם. אני טרנתי ב-CNN לפני כמה שבועות, כתבת אומרת לי, קרוב ל-100 ערבים, פלסטינים מה שנקרא, נרצחו על ידי חיילים ועל ידי מתנחלים במסגרת אלימות המתנחלים. הקמפיין הזה של אלימות המתנחלים בארץ נועד להשמיץ את התושבים שלי שנמצאים בעזה. בחוץ לארץ אנחנו לא מעניינים. הקמפיין הזה נועד להביא את הרמטכ"ל ואת המפכ"ל ואת שר הביטחון להג, כי הם לא אוכפים, כי הם כאילו עושים אפרטהייד. ואני אומר, למה הנתונים האלה יצאו בהדלפה? למה דובר צה"ל, למה מדינת ישראל הרשמית, מערכת הביטחון, לא מוציאה את זה וסותמת לנוכלים והשקרנים האלה במימון אירופי את הפה? למה? תגיד, אתה בעקבות מה שאתה מריח, ואתה כבר חיה ותיקה בשטח, זוכר אותך מלפני כמה? 20-30 שנה שעלינו לחומש, לסנור וכל המקומות האלה. עוד נעלה, חומש כבר חזרנו ועוד נחזור לסנור. מה היה התפקיד שלך? דובר משהו? סנור? זכיתי להקים את הגרעין של המשפחות. דובר הגרעין, נציג הגרעין. להביא אותם לכל הארץ יחד עם שולי המלך ולימור. אז אני זוכר, אז אתה הרבה של... האם אתה כמוני חושש מאירוע של מדינה פלסטינית בעקבות האירועים האלה, של עליית השמאל והקמת מדינה פלסטינית כקונטרה או כתגובת נגד למה ש... זה כמו שקרה עם אוסלו אחרי האינטיפאדה הראשונה ועם הגירוש מעזה אחרי האינטיפאדה השנייה. אם אנחנו לא נהיה ערניים וחדים ונגיד האסון הזה קרה, השואה הזו קרתה בגלל אוסלו ובגלל הגירוש, ולא ניתן שבריר של לגיטימציה לרעיונות המסוכנים האלה, אנחנו גם נקבל אותם. כי אני אומר לך בצורה ברורה, היום, גם בארצות הברית, וגם חלק מאותם פרשנים ולשעבר עם מדושני עונג, כמו, אני אגיד מילה קשה, כמו איזה אלכוהוליסט מחור, מנסים לחזור לבקבוק שזרוקו לרצפה, והם יודעים מה זה עושה להם! הם יודעים מה זה עושה להם! ומנסים לחזור לזה שוב, ושוב, ושוב לדבר המדמם הזה. אבל זה מטריד אותך, אתה חושב שזה יכול לקרות? ריחה, יש היום שלושה דברים שקרו, חשוב להגיד את זה. שלושה סוגים של נסיגות ביהודה בכלל. אחד, זה גוש קטיף, שם הרסו את הנסיגה by the book. יצאו החוצה, נעלו את השער, עשו גדר, הרסו את הבתים, הרסו את החממות, הוציאו את המתים מהקברים. איך שמעון פרס אמר, יש סינגפור של המזרח התיכון. קיבלנו אחלה סינגפור, נכון? זה סוג אחד. סוג שני זה צפון השומרון, איפה שאני גרתי, בצפון השומרון, דיברת על סנור וחומש, זרקו אותנו מהבתים, אבל צה"ל נשאר שם. כי גם מי שעשה את הגירוש, הבין שאי אפשר לוותר על השליטה שם. אבל מכיוון שאין התיישבות, יש פחות צבא. רוב גל הטרור בשנים האחרונות, כולל תל אביב, כולל, הגיע מאזור צפון השומרון, כולל בני ברק, כולל חדרה, כולל אלעד. גם הרקטות התחילו להיות משם, וגם עכשיו רוב האיומים על פלישה, גם לקו הירוק וגם ליישובים, מגיע מאזור צפון השומרון. והסוג השלישי זה כל שער השומרון, בנימין, גוש עציון, הר חברון, כל שער יהודה ושומרון, שאומנם אנחנו מתארגנים וצריכים להתחמש, אבל כולם מבינים שזו חגורת המגן של מדינת ישראל. היום, אחרי הדבר הזה, כולם מבינים שהתיישבות שווה ביטחון. ואיפה שאין התיישבות, יש טרור, יש טבח, יש שואה. ואם אנחנו לא נייחדים על הדבר הזה, נקבל את הדבר הזה. וזה שני, משחק סכום אפס. או שנביא מיליון תושבים לשומרון, או שיהיה בבקשה. יופי. אתה ציפית שאחרי השבעה באוקטובר היחס אליכם משתנה? מצפיתי? ציפית. אני אגיד לך מה, אני כיוסי, כראש המועצה האזורית שומרון, לא חי ממה אומרים עליי באולפנים. אנחנו חיים מזה שאנחנו חלק מעם ישראל. אנחנו מוסיפים באהבת ארץ ישראל ובבניין ארץ ישראל, ולאהוב את כל עם ישראל ואת כל אזרחי מדינת ישראל. לא, אבל זה כן מפריע לך, וקודם אתה דיברת... האם אני מאוכזב? אני חושב שרוב עם ישראל הוא בריא, וגם אלה שחשבו אחרת היום הרבה מתפכחים. האם אותם סוכני שנאה שמוסיפים כדי, במקום להגיד טעינו, להגיד הם אשמים, האם אני מאוכזב? אני ציפיתי, כן, ציפיתי שגם בזמן, לפחות בזמן כזה, שתהיה אחדות. ואני רוצה להגיד לאנשים האלה, עם ישראל יתקדם בלעדיכם. רגע. אנחנו נתקדם בלעדיכם, ויזרקו אתכם לפח ההשפעה של ההיסטוריה, כי השנאה הזו לא תעבוד. יוסי. רוב העם בריא. יוסי, אבל אתה מבין גם פוליטיקה, וכולנו מדברים פה גם ערכים, אני מניח שאתה פותח עיתון בשישי ורואה סקרים, אתה לא מת מפחד? אתה כאילו, מצד אחד, בחשיבה, כולכם אומרים, מבינים, אני מאמין שזה נכון. מצד שני, באלטרנטיביות הפוליטיות, יכול להיות שבגלל שהימין היה במשמרת, הוא ישלם את המחיר על זה פוליטית, והמחיר ישלמו אתה והתושבים בשומרון ויהודה, ובוא נגיד ככה, תושבי כל מדינת ישראל. כי יורד גשם יורד על כולם, וראינו את זה, מה שקרה בעוטף עזה. אני רוצה להגיד דבר מאוד מאוד פשוט. המחבלים הנאצים שיצאו מעזה, כמו הרבה, הם לא רצחו רק 1,300
יהודים ויהודיות, ואגב גם ערבים, בכל האזור של הדרום. הם רצחו את הדירקטיבה של שטחים תמורת שלום. ואנחנו צריכים להסביר את זה לכולם. לא לתת לחלק... כן, אבל לפי הסקרים זה לא... נכון, כי כרגע יש מהלך שהוא קמפיין. אנחנו התחלנו לדבר על זה שצריך להקים התיישבות לפחות בצפון הרצועה. אומרים לו, אתם צודקים, כי באמת התיישבות מביאה ביטחון, אבל זה לא מתאים בזמן מלחמה. בתוחמת הצפונית. כן, אמרתי, מישהו מחכה... בפני סיני דוגית מסנית. כן, כי אני אמרתי שצריך לקחת שטח. מה שהם מבינים... דיברת על זה עם ראש הממשלה? לא. עם מי דיברת? אני מדבר על זה עם כל מי שאני יכול להגיע אליו. ראש הממשלה כרגע עסוק עם המלחמה. אני גם אומר את זה בתקשורת. אני אומר שהניצחון האמיתי על החמאס זה לקחת שטח, לקחת להם בחזרה את השטח שלנו, ולהקים התיישבות, להתחיל בצפון הרצועה ולהמשיך הלאה. ואנשים אומרים לי, אנשים אומרים לי, אבל זה לא הזמן המתאים, בוא נחכה. ואני אומר להם, הרי אף אחד לא מחכה לנו. הם מדברים עכשיו, הם אומרים, היה דבר נוראי, היה שואה, מה נעשה? נביא עוד מהדבר הזה. נביא את הרשות הפלסטינית שהיא תומכת בצורה גלויה וקוראת לעשות אותו דבר ביהודה ושומרון ובקו הירוק, וניתן להם את השליטה ברצועת עזה. אף אחד לא מחכה לנו, ינון. ראש המועצה האזורית שומרון יוסי דגן, תודה שבאת לפטריוטים. תודה, וננצח ביחד.